עכשיו, אחת הטעות שאנשים עושים לפעמים במערכת יחסים, שהם מציבים אולטימטום לעצמם. עכשיו, מה זה נקרא להציב אולטימטום לעצמך? להציב אולטימטום לעצמך פירושו, לדוגמה, נגיד שאתה אומר, נגיד במקום עבודה שלך, אתה אומר, אם לא תעלה לי את השכר, אני מתפטר. למי צריך אולטימטום? אם לא תעלה את השכר, אדם זה וזה, אני מתפטר. עכשיו, זה איום. מצד שני, אבל על מי האיום? עליך. כי אתה עכשיו צריך להתפטר. עכשיו, זה נכון שאתה ניסית להיים עליו, אבל בסופו של דבר, אולטימטום הוא עליך. אתה כיוונת אקדח לעצמך, כי אם לא תרצה להתפטר באותו יום. עכשיו, אתה חייב להתפטר, כי אמרת שאתה מתפטר. אולי נוסיף גם לעצמך. לפעמים האיום הוא רק על עצמך. עכשיו, תסתכל, מה זאת אומרת? נגיד, שאתה אומר, נגיד לילד שלך, תמור לו, תקשיב, אם אתה מעריך אותי, אני מבקש שתעשה ככה וככה. עכשיו, כשאתה אומר לו, אם אתה אוהב אותי, נגיד, אני מבקש שתעשה ככה וככה, אתה בעצם הצבת אולטימטום לעצמך. כי מה בעצם אמרת? מה המסר שבעצם מה אמרת לו? אתה אמרת כאילו, כשאתה אמרת לו, אם אתה אוהב אותי, אז תעשה ככה וככה, זה בעצם אתה ניסית להיים עליו, ולהגיד לו, אתה רוצה שאני אחשוב שאתה אוהב אותי, נכון? אתה לא רוצה שאני אחשוב שאתה לא אוהב אותי. לכן, תעשה ככה וככה, כי אם לא, אז אני אחשוב שאתה לא אוהב אותי. זה מה שרצית לומר לו. אבל מה שקרה, שכשאמרת לו, אם אתה אוהב אותי, תעשה ככה וככה, מה שבעצם שידרת, שאם הוא לא יעשה את זה, אז אתה שתלת לו מחשבה שהוא לא אוהב אותך. כשאתה אומר למישהו, אם אתה אוהב אותי, תעשה ככה וככה, אתה בעצם אמרת לו, אתה יודע, אם לא תעשה את זה, אתה לא אוהב אותי. עכשיו בוא נוסיף יותר, אם אתה לא תעשה את זה מסיבה כלשהי, אתה לא אוהב אותי. עכשיו בוא נניח, נגיד שמישהו סתם יושב על הספה. אתה אומר לו, אם אתה אוהב אותי, תביא לי כוס מים, והוא לא מביא לך כוס מים, אז הוא לא אוהב אותך. אבל בוא נניח, נגיד שמישהו, אתה אומר לו, תביא לי כוס מים, אם אתה אוהב אותי, תביא לי כוס מים, והוא לא מביא לך כוס מים, כי הוא פצוע, לא יכול להביא לך כוס מים. המוח שלו לא יודע להבדיל, רגע, אני לא הבאתי לו את הכוס מים, לא בגלל שאני לא אוהב אותו, אני לא הבאתי לו את הכוס מים כי אני פצוע. המוח של השומע, בינם השני, לא תמיד יודע להבדיל, הוא בראש שלו, מה אמרת לו, אם אתה אוהב אותי, תביא לי כוס מים. עכשיו הוא אומר, רגע, אני לא הבאתי לך כוס מים, זה אומר שאני לא אוהב אותך. עכשיו, יכול להיות שהוא לא הביא לך את הכוס מים מסיבות אחרות, שלא בגלל שהוא לא אוהב אותך, כולו, יכול להביא לך כוס מים, כי אין כוס מים, משהו כזה. ברגע שהוצאת מפשך את המילים, אם אתה אוהב אותי אז, או אם אני חשוב לך אז, או אם אכפת לך אז, בעצם שתלת על בינם השני, אם לא, אז אתה לקחת את הסיכון, סיכנת את עצמך שעכשיו, אם זה לא יקרה מסיבות אחרות אפילו, אתה שתלת על בינם השני מחשבה שלילית עליך. עכשיו, בהנחה שכבר עשית את זה, ובהנחה, איך אתה יכול להינצל, ובהנחה שאתה עוד לא יודע אם יגידו לך כן או לא, או בהנחה שכבר אמרו לך לא, איך אתה יכול לתקן את זה? מה? אז אני אתן דוגמה. נגיד שאתה אומר למישהו, שאם אתה אוהב אותי, תביא לי כוס מים. הוא אומר לך, אני לא, ונגיד שאומר לך, אני לא אוהב, לא, לא נגיד לא אומר לך, לא אוהב לך, נגיד לך, לא מביא לך כוס מים, לא יכול להביא לך כוס מים. עכשיו, לכאורה, אז מה בעצם יש ברקע? אז הוא לא אוהב אותי. אבל מה שאפשר לעשות, זה עכשיו תנסה ליצור אווירה טובה, תנסה לשדר לו שאתה חושב שאתה לא נפגעת, ותנסה לשדר לו שאתה חושב שהוא אוהב אותך. כאילו אחר כך אני אדבר איתו רגיל, תאהב אותו, רגיל. ואז בעצם אתה תשתול לו במוח מחשבה, כן, מה שהיה קודם זה לא אומר כלום. כאילו בוא נמחק את זה. אם לדוגמה נגיד אתה אומר למישהו, אם אתה חבר שלי, אני מבקש שתעשה ככה וככה, אבל אם לא מסתדר לך זה גם בסדר. אז בעצם באם לא מסתדר לך, אתה בעצם נתת לו את הפתח, שגם מבחינתך זה לגיטימי שהוא יגיד לך לא. עכשיו, מה המחויב פה? המחויב פה שאם אתה אומר למישהו לא לגיטימי שתגיד לי לא, אתה בעצם מאיים על עצמך שאם הוא יגיד לך לא, אז בעצם זה אומר שהוא לא חבר שלך, לא אוהב אותך, אתה בעצם שתלת לו מחשבה בראש, רע. נגיד שאישה אומרת לבעלה, אתה לא אוהב אותי, אתה לא מדבר איתי. למה אתה לא אוהב אותי? למה אתה לא מדבר איתי? אם אתה לא מדבר, אם לא תדבר איתי עכשיו, אני יודעת שאתה לא אוהב אותי, נגיד. עכשיו, הסיכור, מה שקורה, שהיא גורמת לא לאהוב אותה פחות. היא מנסה שהוא אוהב אותה יותר, אבל הצורה שהיא מנסחת את המשפט, משיגה את התוצאה הפוכה בכלל, כי אתה שותה לבעיה משנים עכשיו בראש, הוא לא אוהב אותך. נגיד, למה את עושה ככה וככה? זה אבל נגיד אומר אשתו, למה את עושה ככה וככה? אם את אוהבת אותי, אז תעשי ככה. עכשיו, יכול להיות שהיא אוהבת אותך, והיא מבטאת אהבה בצורה אחרת, אבל ברגע שאתה אומר לה, אם את אוהבת אותי, תעשי ככה, מה בעצם שתלת לה? אם את לא עושה את זה, אז את לא אוהבת אותי. אבל היא כן אוהבת אותך, אבל כשאתה מנסח את המשפט בצורה של אם את אוהבת אותי, תעשי ככה, אתה בעצם שותה למחשבה בראש,
או אם היית אוהבת אותי, היית עושה ככה, בעצם אתה שותה למחשבה בראש, אם לא, את לא אוהבת אותי, וזה לא בהכרח נכון. ולכן הרבה פעמים אנשים מנסים להשיג תוצאה אחת, וכמובן משיגים את התוצאה הפוכה, כי הם עמדו אחרונים בתור. אם לא היו מגיעים לתור בכלל, לא הייתה בעיה, אבל הם עמדו אחרונים, גם קיבלו שכל ולא מספיק.